יומד דף פי דלת. אנחנו מתחילים שלוש שורות מסוף העמוד. סוף העמוד הקודם. תונו רבונו, חמישה דברים נאמרו בכלב שוטה. לזהות אותו. פיו פתוח ורירו נוטף ואוזניו סרוחות, אומר רש"י, גדולות וכפולות למטה. וזנבו מונחת לו בין ירקותיו ומהלך בצידי דרכים. ויש שומרים אף נובח ואין קולו נשמע. ממה יהווה? ממה זה קורה לו לכלב שככה הוא נראה? רב אמר, נשים כשפניות משחקות בו. מה הכוונה? הוא אומר רש"י, מראות בו כשפיהם לצחוק. ושמואל אמר, רוח רעה שורה עליו. מה הנפקמינה אם זה מכישוף או מרוח רעה? מה היא בעיניו? היא כבעיניו למקטלה בדבר הנזרק. לפי שמואל שזה רוח רעה, לא כדאי להתקרב אליו, להרוג אותו בידיים, כי זה מסוכן, יש ברוח רעה, אלא זורק בו חץ הסכין והורג אותו מרחוק. לפי רב שזה כשוף, אם אין בעיה גם מקרוב. תניה כבוסי לשמואל, כשהורגין אותו, אין הורגין אותו אלא בדבר הנזרק. דחייב בי, מי שהכלב הזה מתחכך בו, מסתכל. דנחיס לי, מי שהכלב נושך אותו, מית. דחייב בי מסתכן, מית הקנטה? מה התרופה? נשלח מוני ונירית, שיוריד את הבגדים ויברח. עברו נברי לרבי שוע, חב בי חד מיני ובשוקה, שלחינו למנה, יוריד את הבגדים וברח, וראית. אמר, קיימתי בעצמי, החוכמה תחיה בעליה. בזכות שלמדתי את הברייתות האלה, אז ידעתי איך להציל את עצמי. דנחית לי מייס, מי שהכלב נושך אותו יכול למות. מה התקנתי? אמר אביי, נהייתי משחה דאפה דדיחה, שיביא אור של צבוע זכר. ונכתוב עלי, אנו פלניה בר פלניתה, אני פלוני בן פלוני. המשחה דאפה דיחה, על אור של צבוע זכר, כתיבנה הלוך. כתבתי את שמי, ויש עכשיו לחש. קנטי, קנטי קלירוס. ואמרה לו שלא זה הלחש, של הלחש הוא שונה. קנדי, קנדי קלורוס. יוד קי, קו, קו, השם צבאות. אמן, אמן, סלע. ואחר כך נשלחינו למונה, שיוריד את הבגדים, ויקבור אותם, ולקברינו בקברה, בבית הקברות, עד 12 חודש. ואחרי זה נפקינו, יוציא אותם, אחרי שנה, ונקלינו בתנורי, ישרוף אותם בתנור, ונבדרינו לכתמי שיפזר את האפר, הפרשת דרכים, באיזה צומת דרכים. והארנוך טרס היה אחרי שעת, לפני שיש לו רפואה גמורה, כי שעתי מאיה שהוא שותה מים, לא לישתה אלא בגופתא דנחושו, שלא ישתה מכוס, אלא מקש. מה ההבדל? קש של נחושת. דיל מחזי בבויה דשידה, אולי הוא יראה במים את הבבואה של השד הזה, ולהסתכל. כי הוד אבא ואמרתה הוא אבא באמניומה, עשתה לו אמא שלו, עובדו לאמא גופתא דאבא, שתה בקש של זהב, ועל ידי זה הוא לא יסתכל אף פעם על המים, וכך הוא ניצב. ועוד אמר רב מתיה בן חרש, כך למדנו במשנה, רבי יוחנן חש בצפידנה, היה לו, התחיל להרגיש חולי בשיניים ובחניכיים, שזה חולי כזה שמתחיל בפה, ואם לא מטפלים בו הוא יורד למעיים, ואז זה מסוכן. עזל גבד האי מטרוניתה, היה שם איזה שרה אחת שהייתה יודעת לעשות רפואה. עכשיו צריכים כמה ימים רצופים. עבדה לי מילתה חמשו, עשתה לו רפואה ביום חמישי. פעם שנייה הוא בא עליה ביום שישי, מעל לשבתו, גם עשתה לו רפואה. אמר לה, בשבת מאי, איך אני אבוא אלייך בשבת? אתה צריך לתת דרשה, אני עסוק, אי אפשר לבוא בשבת. אמרה לי, לא צריך אס, אתה לא צריך, מספיק לך מה שעשית לך ביומיים האלה. אז הוא אמר, האם צריך נמה? אם בכל אופן אני רואה שהחולי ממשיך, מה אני אעשה? אמרה לי, השתבא לי, זה לא מגלית. תשבה לי שבועה שלא תגלה את הסוד. מה הוא אמר? השתבא לאלוהון ישראל לא מגלילה. אני לא אגלה לאלוקי ישראל. אופה, נופק, דושר בפרקה. בדרשה של שבת הוא גילה את הסוד. אומרת הגמרא, הוא השתבא לו. עונה גמרא, מה הוא נשבע? לאלוהד ישראל מגלינה, הלעמו ישראל מגלינה. שאתה אומר, אבוי כחילול השם. עונה גמרא, זה מגל אלו מעיקור, איך שהשביעה אותו, וגילתה לו את הסוד, אז אמר לה, גברת, לא נשבעתי בכלל, נשבעתי שאני לא אגלה לאלוקים.
אבל העם שלו אני הולך לגלות. ממילא היא לא תבוא ותגיד שהוא הפר את השבועה. אוקיי, מה באמת היא אמרה לו? מה יוב דולי? אומר רבה חברי לרבה מי. היא עשתה מי שאור, מים ששורים בהם שאורים, שמן זית ומלח. זה היא שמה לו, או ברשי משמע, על, על הראש, על זדאב. רבשי אמר, משחה דגב, דגדפה דאב זה. שומן שנמצא בתוך המוח, בתוך הכנף של האבז. אומר רבה יענה, עבדו לכולו. עוד פעם, סליחה, נחזור, עוד פעם, דילקתי. אומר רבה חברי לרבה ממי שאור, שמן זית ומלח. רבי אמר אמר, שאור גופי שמן זית ומלח, לא מים של שאורים, אלא שאורים עצמם. רבשי אמר, שומן, משחה דגדפה של הכנף של האבז. אמר רבי יענו, עבדה לכולו, ולא יצוי, שיתי את כולם, ולא התרפיתי, עד אמר לי, יאו תאי, הייתי קשייטה דזייטה דולמלו טילטה, תביא גרעינים של זית כזה, שלא הגיע לשליש גידולו. ואת הגרעינים האלה, קלינו בנור, אסרוף אותם באש, מעל מור אחד אתם, מעל מעדר חדש. ואחרי זה, אדביק בככה, דורה. תדביק את זה בשורות השיניים. אומר רבי, עבדי אוכי, עשיתי ככה ויצוי. זה הרפואה. ממה יהווה, ממה זה קורה הדבר הזה בכלל? עונה הגמרא, מחמימה חמימה דחיתה. אדם שאוכל פת חיטים, מדי חמה. או משיורה קסד הרסנה. אדם שאוכל שיריים של קסד הרסנה, זה מאכל דגים עם קמח. מי שאוכל את השיריים של זה, דבר שעבר על זה לילה, זה יכול לגרום לחולי הזה בשיניים. ומה היא סימונה? מה הסימן של החולי הזה? כדרומי, מידי ביקחי, כשהוא מכניס משהו בשיניים? ועושה דומה, מבי דרה, יוצא לו דם מהחניכיים, מהשורות, מתחת לשיניים. רבי יוחנן, כי חש בצפידנה, עבד אחי בשבת ויצא. רבי יוחנן הרגיש בשבת את החולי הזה, ועשה את הרפואה הזאת והתרפא. ורבי יוחנן, איך יעביד אחי? איך הוא ירשה לעצמו לעשות רפואה בשיניים בשבת? הרי יש לנו הלכה שאסור להתרפות בשבת. אומר רב נחמן בר יצחוק, שיין הצפידנה, הועיל ומתחיל בפה וגומר בבני מאיים. אז אם כן זה סכנה. רשי אומר שאת שתי השורות האלה לא גורסים בגמרא שלנו ביומה, זה גמרא שמובד בעבודיזורי, שם הגמרא דנה בזה. טוב. אומר לי רב חייה ברב אלי רבי יוחנן. כמה? כמו מי רבי יוחנן הרשה לעצמו לעשות צם רפואה בפה. מי אמר שזה מסוכן? כרבי מתיה בן חרש, שקראנו שהוא אמר במשנה, חושש בפיו מטילים לו סם בשבת? לכאורה, הרבנן לא מסכימים עם רבי מתיה בן חרש, הם סוברים שזה לא סכנה. אמר לו, ענה לו רבי יוחנן, שאני אומר, בזו ולא באחרת. מה שחכמים חולקים עליו? זה רק בזו, זה רק על מה שהוא אמר, מאכילים אותה, את מי שנשחו כלב שוטה, מאכילים אותו מחצה הכבד שלו. אבל בשאר הדברים הם לא חולקים עליו. אלא אם הם מסייע לי, כתוב בברייתא ככה, מי שאחזו ירקון, חודי כזה שהפנים נהיות בצבע ירוק, נהיים בצבע ירוק, מאכילים אותו בשר חמור, זה רפואה. מי שנשחו כלב שוטה, מאכילים אותו מחצה הכבד שלו. דבר שלישי, וחושש בפיו, זה דבר מסוכן. מטילים לו סם בשבת. דברי רבי מתיה בן חרש. והחכמים אומרים, באלו אין בהם משום רפואה. מה זה באלו? כאילו, על זה אנחנו חולקים. יש משהו שאנחנו לא חולקים. לכאורה, באלו למיעוט המאי, לכאורה, לאו למיעוט הסם. את המקרה האחרון שזה הם לא חולקים. עונה גמרא לא חייב להיות. אולי למיעוט משהו רביעי. מקיזים דם לסרוכני. סרונחי. אדם שיש לו, לא עלינו, השכרה, זה חולי בגרון, צריכים להקיז לו דם, וזה הרפואה שלו. בזה חכמים עודים. חנה ממסתברא לתניא. שלושה דברים אמר רבי שמואל ברבי יוסי. יש כאלה שגורסים כאן, כמו שכתוב אחר כך, רב לא זו ברבי יוסי. ששמע משום רבי מתיה בן חרש, מקיזין דם לסרונחי בשבת,
ומי שנשכו כלב שוטה מאכילים אותו בחצר הכבד שלו, וחושש בפי מטילים לסם בשבת. החכמים אומרים, באלו אין בהם משום רפואה. דווקא על אלו אנחנו חולקים. מה זה אלו? מה זה בא למעט? לאו למיעוטי התרתי בתרייתא. כאילו הם חולקים על השתיים האחרונים, ולמעט את הראשון, את המקיזים דם בסרונחי. אבל על סם בפה, הם כן חולקים. זאת אומרת, אמרה, לא. אולי התרתי דרייש כמה הייתם חולקים, למיעוט את הדין האחרון של הסייפה, ששם בשבת, על זה הם לא חולקים. בכל אופן, לפי איך שרבי יוחנן למד, שעל המקרה של סם בשבת הם לא חולקים, יוצא שעל מקיזין דם לסרונחי הם כן חולקים, הם סוברים שזה לא רפואה. טוב, תושמע, דתוני רבי בר שמואל, הוא קרא בברייתא, הוא ברא שהאריכה מאכילין אותה עד שתשוב נפשה, ומי שנשכו כלב שוטה, מאכילים אותו מחצר כבד שלו. וחושש בפיו מטילין לו סם בשבת דברי רב לוזור ברבי יוסי שמע משום רמת הבן חרש. והחכמים אומרים, באיזו אנחנו מודים לך, ולא באחרת. מה זה בזו? על מה הם מודים ועל מה הם חולקים? היי, אילי מהעוברה, פשיטה. עוברה מאיקה למאן דאמר דלא, יש מישהו שמתווכח שעוברה שלא תאכל היא מסוכנת? אלא לאו, הסם, שמע מינו, רואים שעל סם בשבת הם לא חולקים. אבשי אמר, במשנה שלנו גם כן תדייק. כתוב במשנה, ועוד, בהתחלה כתוב ככה. מי שנשכו כלב שוטה, אין מאכילים אותו מחצה כבד שלו. רבת הבן חרש, מתי. ועוד אמר רבי מתי הבן חרש, מה זה ועוד? החושש בפי מטילין לסם בשבת. ואחר כך, ועל זה לא כתוב שרבנן חולקים. והיא מסדה פליגי רבונן עלי, להרווינו ולסנינו, תכתוב את הכל בערבו, ותכתוב לפליגו רבונן בסייפה, תכתוב שרבי מתי הבן חרש אומר שמאכילים אותו מחצר כבד שלו, וגם אומר מטילים לו סם לתוך פי, ובסוף תכתוב שרבנן חולקים. למה פיצלת את זה לשני קטעים? שמע מינו שבאמת על מטילים סם לתוך פי בשבת, הם לא חולקים. כמו רבי יוחנן. כתוב במשנה פני שספק נפשות, וכל ספק נפשות דוחה את השבת. החזרה הזאת שהמשנה חוזרת ואומרת כל ספק נפשות דוחה את השבת, זה מיותר, לא מוליד תו למימה, וכל ספק נפשות דוחה את השבת. אמר רבי יהודה אומר, או גורסים כאן, אמר רבי יהודה אומר שמואל, שזה בא לחדש חידוש, לא ספק שבת זו בלבד אמרו שזה דוחה, אלא אפילו ספק שבת אחרת. הגמרא מיד נותנת דוגמה, אדם שלא תיתן לו רפואה עכשיו והוא בוודאי ימות בשבת הבאה, זה ודאי דוחה את השבת. מה אנחנו מדברים? איך אדם? כגון דעמדו לשמונה ימים, הרופאים אמרו שהוא צריך רפואה שמונה ימים רצופים, ויום הקמה שבתה, היום הראשון זה שבת, מה הוא דתם? מתחכה ליעקי ועד ליהוטה, כי איך זה לא ניחול עלי תרי שבת, נתחיל את מהרפואות במוצאי שבת, כדי שלא נחלל שתי שבתות, כיוון שזה ספק אם הוא ימות בשבת הבא, אם נתחיל מיד את הרפואה במוצאי שבת. קומה שמלות, שאפילו הספק של שבת הבאה, דוחים את השבת הזאת. תעני נמי אחי, מחמין חמין לחולה בשבת, בין להשקותו, בין בשביל לשתות, בין להברותו, היינו לרחוץ אותו. ולא שבת זו בלבד אמרו, אלא לשבת אחרת. ואין אומרים נמתין לו שם היברי. בוא נחכה עד מוצאי שבת, אולי זה יספיק, או ניתן לו רק לשתות וזה יספיק. אלא מחמין לו מיד, מפני שספק נפשות דוחה את השבת. ולא ספק שבת זו, אלא אפילו ספק שבת אחרת. עוד תוספת עכשיו. ואין עושים דברים הללו לא על ידי נוחים, ולא על ידי קטנים. התוספת אומר למה? כי שמה הם יתעצלו ולא יעשו את זה כמו שצריך. אלא על ידי גדולי ישראל. ואין אומרים יעשו דברים הללו לא על פי נשים ולא על פי קוטים. אם אישה או קוטי אומרים שצריך רפואה מסוימת, לא סומכים עליהם, אולי הם סתם ממציאים, הם להם נאמנות. אבל מצטרפים לדעה אחרת, אם יש שתי אנשים שאומרים לעשות לו רפואה, לא לעשות לו רפואה כזאת וכזאת, שזה לא מועיל, ואיש אחר אומר שזה כן מועיל, ואישה וקוטי מצטרפים איתו, אז הם יכולים להצטרף ואנחנו נעשה את הרפואה הזאת, זה יהיה ספק שקול ויהיה ספק נפשות. זה הדוגמה שרשי מביא. רק רשי מדבר על
שלושה אומרים לא צריך, שניים אומרים כן צריך, והאישה תצטרף לשניים. זה הדוגמה של רש"י. תנו רבנו, מפקחים פיקוח נפש בשבת. לפקח את הגל בשביל פיקוח נפש. כל דבר שהוא סכנת מוות, והזריז הרי זה משובח. ואין צריך ליטול רשות מבית דין. לא צריך לרוץ לבית דין לבקש רשות. מה הדוגמה? כאילו משמע שיש פה בעיה. בעצם הוא היה צריך לשאול רשות את הבית דין. אז המשנה הגמרא נותנת עכשיו כמה דוגמאות. הכיצד? ראה תינוק שנפל לים, פורס מצודה ומעלהו, והזריז הרי זה משובח. ואין צריך ליטול רשות מבית דין. מה החידוש? ואף אגב דקצאי דקברי, אפילו שעל הדרך הוא צד דגים והוא עובר באיסור מלכת צד, לא צריך לשאול את הבית דין, זה פיקוח נפש, תרוץ תציל. ראה תינוק שנפל לבור, עוקר חוליה ומעלהו, עוקר קצת אדמה, זורק לבור על ידו, וככה יהיה לו קל לעלות. והזריז, הרי זה משובח. ואין צריך ליטול רשות מבית דין, אף אגב דמתקן דרגה, תקן את הקרקע, זה תולדה של חורש. דוגמה שלישית, ראה שננעלה דלת בפני התינוק. התינוק מרוב פחד ובעלה יכול למות. שוברה ומוציאו והזריז הרי זה משובח. ואין צריך ליטול רשות מבדין. ואף אגב שכשהוא שובר את הדלת, הוא לא שובר אותה, אלא דקו מחבל למיד בה בשיפה. הוא מפרק אותה, חתיכות חתיכות, אז הוא מפרק את הנסרים של הדלת. מותר. מכבין ומפסיקים מפני הדלקה בשבת. מותר לכבות את האש. אם יש ספק נפשות. והזריז, הרי זה משובח. ואין צריך ליטול רשות מבית דין. ואף אגב, דקה ממחיך, ממחיך, מחוכה. על ידי זה שהוא משפיל ומסדר את הגחלים, והופך, נותן להם אופציה שאפשר לצלוט עליהם במוצאי שבת. כאילו מכין פה גחלים. מותר, אין בעיה. וצריך. דהי השמינן את המקרה הראשון של ים, שומדעה לאחי ואחי עזלה. אולי בינתיים התינוק ייעלם מעד שתרוץ לבדים. אבל בור דקייתים, אם לא, צריכה, שגם בור מותר. ויש מיני בור משום דקומבית. הוא מפוחד מאוד. אבל ננעלה דלת, הוא לא כל כך מפוחד. אולי אפשר דייתים בעי גיסה. הוא יישב מאחורי הדלת. ויתחיל לדבר איתו ומשביש לי בהמגוזה. ישיח את דעתו, יפתה אותו עם מגוזים. צריכה, קומה שלנו שזה גם מותר. כי עדיין התינוק מבועל וזה סכנה. את הנקודותיים כאן מוחקים, זה טעות. מחבין ומפסיקים, למה לי? מקרה אחרון, לחדש, ואפילו לחצר אחרת, אפילו אם יש שריפה בחצר אחת, אתה מתחיל לחבות בחצר האחרת, יש שם עם נפשות או משהו כזה, של אנשים חולים או קטנים שלא יכולים לברוח, גם מותר לחבות את הדליקה. אני לא אומר, זה עוד לא הגיע לחצר פה. עד כאן. עד כאן דף פי דלת.